המשבר במצרים והמתח ברחובות שם הביאו כמובן לירידה משמעותית במספר התיירים שנכנסים למדינה. בניסיון להציל את הענף הקורס ולהחזיר את התיירים הגיעו היום גם לישראל, במקביל למדינות אחרות בעולם, סוכני נסיעות מצריים. הכתבה של פורת נסר. בזמן שהצבא המצרי נאבק בטרור בסיני ובתנועת האחים המוסלמים, הממשלה הזמנית במדינה מנסה לשקם את ענף התיירות. נציגים נשלחו למקומות שונים בעולם כדי לשכנע את התיירים. בואו אלינו. גם לישראל הגיעה המשלחת שמטרתה להחזיר את הישראלים לקהיר ולחצי האי סיני. محتاجين لكل الناس اللي احنا مصر ساعدتهم على مر العصور ان هم يمدوا ايدهم لمصر. الفتره دي فتره رد الجنيه. النادي اللي كان زمان اللي سعرها الغرفه $200 دلوقتي وصلت الغرفه لحوالي $100. נציגי משרד החוץ והתיירות ממצרים מנסים למכור חבילות נופש ולשכנע כי בטוח להסתובב ברחובות קהיר. بعض البؤر الارهابيه ودي الجيش المصري مع الشرطه المصريه على وشك الانتهاء من تنظيف كل البؤر الارهابيه. מהומות הדמים במצרים אמנם שכחו, אבל סוכני הנסיעות הישראלים לא משוכנעים כי ניתן לשווק את השכינה מדרום כאטרקציה תיירותית בטוחה. לשרם א-שייח בטאבה זה בסדר גמור, לקהיר עד שנבדוק, אנחנו המשרדים נבדוק את העניין שם. يشوع عن إسرائيل إنه عدم السفر لمصر لسينا. هذه خاطئه ان هو عدد السياح اللي دخلوا شرم الشيخ وطابة ودهب من الصيف لحد العيد. היום הם ביקרו ביישובים ערביים בצפון ובמרכז וניסו לגייס ישראלים שהיו בסיני בקיץ לקמפיין השכנוע. הייתי באוטו שלי, הגעתי לשם, השירות מעולה, אין כלום, פשוט מאוד אין כלום. كشعب متفائلين ان الفترة اللي فاتت انتهت. محمد مرسي يعني خرب البلد او الاخوان. حكم الاخوان بالنسبة لنا كان سيء للغاية. مش راح يمشي. המהומות במצרים הביאו לירידה דרסטית במספר התיירים שנכנסים למדינה ולהחרפת המשבר הכלכלי. עכשיו מקווים שם כי הקמפיין הנוכחי יצליח להציל את ענף התיירות הקורס.